בשולחן ערוך אבן העזר כתב, צריך אדם להתרחק מאנשים מאוד מאוד, ואסור לקרוץ בידיו או ברגליו ולרמוז בעיניו לאחת מהעריות, ואסור לצחוק עמה, להקל ראש כנגדה או להביט ביופיה. איסור צחוק וקלות ראש, קריצה ורמיזה לאישה. א', אסור לקרוץ ולרמוז לאישה. וכל זה דווקא באופן שיכול לבוא מתוך כך לקירוב, אבל מה שדרך העולם לרמז, כגון להיכן ללכת וכיוצא בזה, מותר כשיש צורך בזה. אסור לצחוק עם האישה ואסור להקל ראש כנגדה, ואף כשאינו אימה, כאשר צוחק הוא עם חבריו או עם אחיו לעיני גיסותיו, או לעיני נשים המצויות שם, ומקל ראשו בפניהם, אסור, ובוודאי כאשר כוונתו למשוך את תשומת ליבן אליו, שהוא אסור. איסור צחוק וקלות ראש, אין להקל בהם אפילו אם יש עוד אנשים אחרים. צחוק וקלות ראש במקומות העבודה וכיוצא בזה, אף האישה מוזרת על צחוק וקלות ראש עם האנשים. איסור צחוק וקלות ראש ושאר עניינים המבוארים בשולחן ערוך ודאי אסור אף בקלתו, וגם בחמות עם חתנה, וקל וחומר בין גיסים לגיסות אסור מן הדין, וצריך להיזהר בזה הרבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.